אורלי בר-לב. אורלי עיתונאית, מסקרת כבר תקופה ארוכה את המחאות בבלפור. שלום, וברוכים הבאים למבזק חדשות הדמוקרטיה היחידה במזרח התיכון. אנחנו במבזק צוללות. אנחנו נמצאים בהפגנה ליד הכנסת. בבלפור, אנחנו בכיכר פריז. מבזק מהשטח, כיכר רבין, תל אביב. סמוך לביתו של השר לביטחון פנים. מבזק מכפר סבא. שידור חי מבגץ. אנחנו נחלוף מתחת לקשרים של איילון. היום מקריית טבעון. עכשיו גם אני. הייתי מאוד מאוד קרוב אליו, עד כדי כך קרוב אליו שב-2011 הוא הציע לי להיות נגיד בנק ישראל וסירבתי. עד כדי כך קרוב אליו. ואני אומר, הוא מסוכן, האיש הזה מסוכן לביטחון הלאומי ולכלכלה הלאומית. עצם העובדה שנתניהו הולך על מהלך חסינות ומשרתיו ואנשיו דוחפים לזה, היא הודעה באשמה. אני מסקרת את המחאה הזאת day and night. אני משוחחת עם עשרות אנשים בכל הפגנה. זה מחירים אישיים לא פשוטים לשלם. איך אתם מוכנים לשלם את המחירים? תסביר. אורלי, אין מחיר לחופש. אין מחיר לחופש. תקשיבו, אתם לא מבינים מה באמת קורה. המחאה הכלכלית והמחאה נגד היותו של נאשם בפלילים על הגה המדינה הן מחאות קשורות. המצפן הפנימי שלי זה האינטרס הציבורי. והנושאים שאני גם מתעסקת בהם בעיתונות העצמאית שלי ולאורך השנים גם ברגעים ובתקופות האקטיביסטיות שלי, אלה הם נושאים שבהם תמיד הציבור נפגע בצורה מאוד קשה. התקשורת המרכזית או לא מטפלת בהם בכלל, או מטפלת בהם באופן מאוד מאוד שטחי.